מיקה, מיקה, שלום, שלום, כל הכבוד, כל הכבוד. מיקה, סיבוב. כל הכבוד. מיקה, לא, לא, כנפיים, כנפיים, מיקה, כנפיים. כל הכבוד. מיקה, שלום, כל הכבוד, יפה. מיקה, סיבוב, סיבוב. כל הכבוד. בואי. בואי, מיקה. מיקה. אבא. לא. אבא. מיקה, הפוך. אבא. הפוך. הפוך, מיקה. הפוך. כל הכבוד. מיקה. די, די. הפוך. הפוך, מיקה. כל הכבוד.